נזיר, דף ח', מתחילים בעזרת השם, במשנה בתחילת העמוד. שמעתי סיפור מרגש ומחזק מאוד מהדרשן הידוע, הרב יעקב שיש שליטה. את הסיפור הוא שמע בכלי ראשון מאחד מחשובי התלמידי חכמים בעיר פתח תקווה, הרב מאיר פייר. וכך הוא מספר, הרב מאיר פייר. חמותי, הרבנית הצדקנית, מרת שרה צוקר עליה השלום, הזכירה דירה בשכונת רמת אלחנן בעיר בני ברק, לאישה גרושה במשך 15 שנה. אני הייתי ממונה לחתום את החוזה מדי שנה על תשלום השכירות ולטפל בתקלות במהלך השנה. בכל שנה, כשהיינו באים לחתום, הייתי אומר לסוחרת, המחירים כאן באזור עולים. שכירות של דירה כמו שאת גרה, כבר לא שווה 3,000 שקל, כמו שהייתה שווה בעבר כשחתמת פעם ראשונה הסכם שכירות. היא שווה כבר 5,000 שקל בחודש. אולי נעלה את השכירות? לא הגיע הזמן? והיא הייתה אומרת בשברון לב, נכון, אני יודעת שהמחירים כאן מאוד גבוהים, אבל מה אני יכולה לעשות? אני לא יכולה לשלם יותר מ-3,000 שקל. מה אתה רוצה, לפנות אותי מהדירה? הייתי פונה לחמותי, והיא הייתה אומרת, זאת הדירה שלנו, זאת המצווה שלנו. תשאיר את דמי השכירות על 3,000 שקל, אני מכירה אותה, באמת אין לה מאיפה לשלם יותר. אנחנו לא נוציא אותה מהבית. במהלך השנה היו צריכים תיקונים לעשות בדירה. פעם בדוד שמש, פעם בצנרת. תמיד היא הייתה פונה אליי, אותה סוחרת, שאני אשלם על התיקון. ורציתי לומר לה, את מקבלת 2,000 שקל בחודש במה שאת חוסכת, במקום לשלם 5,000 שקל, את משלמת רק 3,000 שקל שכירות. אני עוד צריך לתת לך את התשלום על התקלות ש... מתרחשות בדירה, אבל שתקתי, כי חמותי הייתה תמיד אומרת, אנחנו קיבלנו את המצווה הזאת לידיים שלנו, בוא נעשה את זה בשלמות. יום אחד, חמותי נפלה למשכב. הייתה חולה מאוד. אמרנו, אני ואשתי, לאותה סוחרת, תתפללי. תתפללי שחמותי תבריא מהחולי הזה, תתפללי שהיא תאריך ימים. תדעי לך, כשהדירה תבוא לרשותם של היורשים, המחיר יעלה. כל מה שאת משלמת סכום כזה זה רק בגלל שחמותי מתעקשת, לא להעלות לך את השכירות. והנה, הגיעו ימי חודש אלול שנת תשע"ט. אני מקבל טלפון מהסוחרת. כן. מה עכשיו? ואז היא מספרת לי בשמחה גדולה שהיא התארסה והיא הולכת להתחתן. והיא מודיעה עכשיו, חודש מראש, שהיא מפנה את הדירה בעוד חודש. היא יצאה מהדירה בחודש תשרי, אמצע חודש תשרי, שנת תש"פ. ובערב שבת, חול המועד סוכות, ממש קצת לאחר מכן, השתתפנו כולנו בהלוויה של חמותי. ואז הבנו, זאת לא חמותי שעשתה טובה לסוחרת. אולי זה גם נכון, אבל הרבה יותר מזה, הסוחרת, בכך שהיא נתנה את הזכות לחמותי, לאפשר לה לגור בכזה סכום נמוך ולשלם שכירות כל כך נמוכה, היא זאת שהאריכה את ימיה ושנותיה של חמותי עליה השלום. כשאדם מקיים מצווה, הרבה פעמים בזכות קיום המצווה שמקיים הוא חי יותר שנים ממה שנקצב לו משמיים. אם הדברים נשמעים מפליאים, תבוא המשנה שלנו ותוכיח
שאכן כן הם פני הדברים. אדם מקבל על עצמו נזירות, הוא לא מפרט למשך כמה זמן, הוא צריך למנות ימי נזירות 30 יום. ואם הוא אומר הרייני נזיר, כמו מניין השערות שבראשי, או כמניין גרגירי אפר הארץ, או כמניין הגרגירים של חול הים. זה דבר שאין לו קצבה. הרי זה נזיר עולם, הוא מגלח אחת ל-30 יום. מפרשים שהוא מתכוון לקבל על עצמו הרבה נזירויות. וכל חייו הוא מונה 30 יום נזירות ומגלח, ואז הוא מתחיל לקיים את הנזירות השנייה, כך חלה עליו נזירות אחר נזירות כל 30 יום. ואנחנו מפרשים שהוא מתכוון לומר עד סוף ימיו, בגלל שהוא לא קבע זמן עד מתי, אלא כמו המניין של שיער, הראש, אפר הארץ וכל הים, זה דבר שאין לו מניין, אין לו קצבה, אז הוא מתכוון לעולם 30 ועוד 30 ועוד 30 עד יומו האחרון. זה דעת חכמים. רבי אומר, הוא לא אמר, הרי עליי נזירות, שזה משמע נזירויות מרובות, אלא הוא אמר, הרי אני נזיר, לשון יחיד. לכן, אין זה מגלח אחת ל-30 יום, אלא נזירות אחת ארוכה. הוא פשוט ממשיך עם הנזירות עד יומו האחרון. לא רחמים ושנות חיים טובים. ואיזה הוא מגלח אחת ל-30? מתי אנחנו מפרשים שמתכוון נזירויות נפרדות אחת אחרי השנייה? הוא אומר, הרי עליי לא נזיר, אלא נזירות, שזה כמו נזירויות, כשיער ראשי וכאפר הארץ וכחול הים, אז באמת, הוא עושה 30 יום נזירות, מגלח, ואז מונה את ה-30 הנוספים, ככה עד סוף ימיו. אדם נודר, הרי אני נזיר, מלוא הבית או מלוא חבית, או מלוא הקופה, כמו שהבית או הקופה שנמצאים לפניו, יהיו כשהם יהיו מלאים. אז יש כאן שתי אפשרויות לבאר את דבריו. אפשרות ראשונה, הוא מקבל על עצמו נזירות של 30 יום בלבד. ולכן בודקים אותו, שואלים אותו מה הוא התכוון. אם אמר, להיות נזיר זה קשה, כמו מלוא הבית, כמו מלוא הקופה. לכן נזירות אחת, אבל היא גדולה בעיניי, זה מה שנזרתי. אז הוא נזיר ל-30 יום. מתכוון לומר שכמו מלוא הבית, כמו מלוא הקופה, כך קשה עליו הנזירות, אבל זה נזירות סתם שהיא למשך 30 יום. יש אפשרות נוספת לבאר את דבריו, שכמלוא הבית או החבית, הכוונה כמה שהבית מכיל פרטים של איזשהו דבר מסוים, כך פעמים הוא מקבל על עצמו עוד ועוד נזירויות. ולכן, אם הוא אמר, סתם נזרתי, נזרתי על מנת שהחכמים יפרשו מה אני מתכוון, אז רואין את הקופה כאילו היא מלאה גרגירי חרדל קטנים. ואם ככה, זה הרי סכום עצום של גרגירי חרדל, וכמו כל אחד מהגרגירים האלה, הוא קיבל על עצמו נזירויות. לכן הוא יהיה נזיר כל ימי חייו. ומה זה אדם שהוא נזיר כל ימי חייו? אז לפי דעת החכמים שאמרנו כאן במשנה, כשהוא אומר, אפילו הרי אני נזיר, אפילו הוא לא אמר נזירות, הרי אני נזיר, אנחנו אומרים שהוא מקבל על עצמו נזירויות בודדות של 30 יום כל אחת מהם, כמו גרגירי חרדל, ורבי שחלק ואמר שרק אם הוא אומר נזירות לשון רבים, רק אז מעונים את זה כנזירויות בודדות מרובות. אבל כשהוא אומר נזיר, כמו שכאן אומרים שזה נזירות אחת ארוכה, אז הוא פשוט יהיה נזיר כל ימי חייו.
אדם שנודר ואומר, הרי אני נזיר, מכאן עד מקום פלוני, לא כמו במשנה בדף הקודם, עד סוף העולם, אלא עד מקום פלוני. הגמרא העמידה שמדובר כאן שהוא כבר יצא לדרך, לכן עומדים כמה ימים, כמה זמן מהלך הדרך, מהמקום שהוא כעת עומד בו, מכאן, עד אותו מקום פלוני. אז אם הזמן להגיע לשם זה פחות מ-30 יום, הוא יהיה נזיר עד 30 יום, כי פחות מ-30 יום זה לא נזירות, סתם נזירות זה הכי מעט משך 30 יום. ואם לאו, אם הדרך לוקחת יותר מ-30 יום, הוא יהיה נזיר כמניין הימים. אם זה 40 יום מהלך להגיע עד מקום פלוני, הוא יהיה נזיר במשך 40 יום. אדם שנדר, הריני נזיר כמניין ימות החמה. שנה של החמה, של השמש, זה 365 יום. וכן, כמו שאומרים בפיתום הקטורת, 368 מנים היו בה, במנים של הקטורת, 365 מנים כמניין ימות החמה. שלושה מנים היו נשארים יתרים, כי זה היה 368. בכל אופן, לא ניכנס כרגע. ימות החמה הם 365 יום. ואם כן, הוא נזיר כפול 365 פעם. מונה נזירות כמניין ימות החמה. וכל נזירות זה 30 יום. ואחרי כל 30 יום מגלח, מביא קורבנות נזיר. זה יוצא בערך 30 שנה. ככה 365 פעם, 30 יום, בערך 30 שנה. אמר רבי יהודה, מעשה היה, אדם אחד שאמר, הריני נזיר כימות החמה, וחייבו אותו למנות 365 נזירויות. והיה לפלא, כי כיוון שהשלים למנות את כל נזירותו, שנזכה להיבדל לחיים טובים וארוכים ומתוקים, אותו אדם מת. רואים מכאן כמו תנא קמא, שהוא לא נוהג נזירות אחת ארוכה, אלא נזירויות בודדות אחת אחרי השנייה, כמו מניין ימות החמה. אפילו שהוא אמר הריני נזיר, והוא לא אמר הריני נזירות, הרי עליי נזירות. בתלמוד הירושלמי כאן, בפרק א' כמובן, הלכה ה', מביאה הגמרא תנאי בשם רבי יהודה. ראוי היה זה למיתה. האמת שאותו אדם שנדר נזירות כמניין ימות החמה, באמצע ימי הנזירות שלו כבר היה צריך להסתלק מן העולם. כך אומר רבי יהודה בתלמוד הירושלמי. אלא שתלתה לו הזכות של הנזירות, בגלל שהוא קיבל על עצמו נזירות, עד שהוא לא סיים את ימי נזירותו, הוא האריך ימים. מצוות השם מאריכות את ימיו ושנותיו של האדם, אורך ימים ושנות חיים יוסיפו לך. פלאי פלאים, אם כן יש לנו כאן הוכחה, מדברי רבי יהודה, שבאמת ייתכן מאוד, שזכות המצווה של אותה רבנית שרה צוקר שעליה סיפרנו בתחילת השיעור, הזכות של המצווה שהיא ככה נתנה ועזרה לנזקקים, זה מה שהעריך לה את החיים. ובאמת באותו רגע שאותה אישה עזבה את הדירה והפסיקה המצווה, כבר יכלה להשלים את שנות ימי חייה. זה שנתנה את החסד, יכול להיות שזה העריך לה עוד ועוד שנים של חיים. במשנה למדנו, אדם שקיבל על עצמו להיות נזיר כמלוא הקופה. אז רואים את הקופה כאילו היא מלאה בגרגרים קטנים של חרדל, ולכן הוא יהיה צריך להיות נזיר כל ימיו. שואלת הגמרא, מהי? למה? למה גרגרי חרדל?
שאז בשביל למלא את כל הקופה צריך כמות גדולה של נזירות כמו הכמות הזאת, זה כבר בשביל להיות נזיר כל ימי חייו. ולך זה נראה כאילו אותה קופה מלאה בדברים גדולים, ירקות גדולים, כמו קישויים ודלויים. ואז תהבל הייתה קנתה, תהיה לו תקנה שהוא יוכל להשלים נזירותו רק כמו מניין קישויים ודלויים שיכולים להיכנס באותה קופה, שהמניין שלהם הוא מועט, ולא כמניין גרגירי חרדל שיכולים הרבה מאוד להיכנס, כי הם קטנים. מתרצת הגמרא, אמר חזקיה, באמת המשנה שלנו היא לא כמו דעת כל התנאים, אלא היא תלויה במחלוקת שנויה, והמשנה שלנו היא דעתו של רבי שמעון היא. דאמר, כשהאדם מקבל על עצמו נזירות, ומספק אנחנו נצטרך להחמיר עליו יותר מאם זה היה ודאי, בכל זאת הוא מקבל על עצמו לנהוג כמו כל החומרות שיהיו עליו בגלל הספק. רבי שמעון ידע, אמר, אדם מכניס את עצמו לדבר שספיקו יצטרכו להחמיר עליו מספק, והוא יצטרך להיות יותר חמור ממקרה של ודאי. בספק נזירות נוקטים להחמיר, ואפילו באופן שמחמת הספק יצטרך לנהוג בדיני נזירות יותר חמורים מאם הוא היה נודר מפורש כמו הצד החמור שבספק. כמו כאן, אם הוא היה נודר מפורש כמו מלוא קופה של חרדל, הוא גם היה צריך להיות נזיר כל ימי חייו, אבל הוא היה יכול כל 30 יום לגלח ולהביא קורבנות. אבל עכשיו כשזה ספק, הוא לא יכול להביא קורבנות, כי אולי הוא לא קיבל על עצמו והוא לא נזיר, ואם הוא לא נזיר הוא לא יכול להביא קורבנות נזיר, כי אז הקורבנות האלה הם חולין ואסור להביא אותם לעזרה. דתניא, מצאנו באמת את הוויכוח הזה בין התנאים בברייתא. אדם נודר הרייני נזיר על מנת שיהיה בערימה הזאת, בקריא הזה, 100 קור, כמות כזאת. וכשהוא הלך לספור ומצאו שנגנב או שעבד, הוא לא יודע אם היה 100 קור ואז הוא נזיר, או שלא היה ואז הוא לא נזיר. רבי שמעון אוסר עליו להתאמה למתים ולשתות יין ולהתגלח, משום שספק נזירות להחמיר, חוששים שמא בערימה הזאת כן היה 100 קור. ורבי יהודה מתיר לו להתאמה למתים ולשתות יין ולהתגלח, משום שספק נזירות להקל. הוא קיבל עליו נזירות רק אם הוא ימצא בערימה הזאת 100 קור, וכיוון שזה נאבד, אי אפשר לראות אם היה 100 קור והוא לא יהיה נזיר. אז המשנה שלנו היא כמו דעתו של רבי שמעון שמחמיר בספק נזירות. רבי יוחנן אמר, אפילו אם תאמר, אפילו תימה, שהמשנה שלנו היא כמו דעתו של רבי יהודה שסובר ספק נזירות להקל, המשנה לא תקשה על דעתו, כי הטעם לא נחית לאלה נזירות. שם, כשאדם אומר שהוא יהיה נזיר רק אם יש בערימה הזאת 100 קור, אז אם לא בטוח שיש 100 קור, הוא לא, בכלל לא מתחיל את ימי נזירותו. הטעם לא נחית לאלה נזירות, לכן הוא מקל. אבל הכה, כאן ודאי חלה עליו הנזירות. נזירות אחת ודאי, גם אם נפרש שהוא מתכוון כמו קופה מלאה בירקות גדולים כמו קישויים ודלויים, אז חלו עליו נזירויות כמו מניין קישויים ודלויים שהיו יכולים להיכנס באותה קופה. לכן הכה נחית לאלה נזירות. הוא נכנס והוא הופך להיות נזיר. אז מכיוון שהוא נזיר, במה אלה סלוקי מיני? במה הוא יסלק מהנזירות שחלה עליו? לכן מספק, הוא צריך לנהוג נזירויות כמו מניין גרגירי החרדל שיכולים להיכנס בתוך אותה קופה. שואלת הגמרא, גם אם הוא מתחיל בוודאי למנות נזירות, המאי לא, למה הוא לא יכול לסיים את הנזירות? לפי דעתו של רבי יהודה, לכזי תראה לאותה קופה כאילו היא מלאה בירקות גדולים, קישויים ודלויים, שאת הנזירויות האלה אין לנו ספק, זה הוא ודאי צריך למנות. ואם כן, תהיה ולהתקנת, תהיה לו תקנה כשהוא יסיים למנות נזירות. עוד 30 יום ועוד 30 יום ועוד 30 יום, כמו מניין, אם היינו יכולים למלא את הקופה בקישויים ודלויים. וכשהוא יסיים, והוא יצטרך להמשיך למנות ימי נזירות מספק, אולי הוא יתכוון מלוא קופה של גרגירי חרדל, שם הוא יפסיק ואולי ימשיך למנות נזירויות. כי הרי הוא מביא קורבנות נזיר, מגלח, וכשהוא יצטרך להתחיל נזירות מספק, פה רבי יהודה אמר לו, לא, עכשיו אתה כולה צריך למנות יותר נזירות, כי ספק נזירות להקל. והמשנה שלנו הרי אומרת, שכשהוא נודר כמלוא קופה,
אז הוא יהיה נזיר עולם, כי אנחנו לא יודעים, אולי הוא יתכוון לנזירות מלא קופה שכמו גרגירים של חרדל. והמשנה אומרת שהוא יהיה נזיר כל ימיו. אז אם כן, המשנה לא כמו דעתו של רבי יהודה, כי לפי דעתו של רבי יהודה הוא צריך למנות יחידות של 30 ימי נזירות כמלא ירקות גדולים כמו קישואים ודלויים שנכנסים בקופה, ואז הוא היה מסיים, הוא לא צריך להמשיך למנות עוד ימים מספק. מתרצת הגמרא, המשנה שלנו כן מתאימה גם כמו דעתו של רבי יהודה. ואז אם תשאל למה הוא מונה כל חייו, כי הסלקא דעתא, הטעות של המקשה הייתה כי הוא העלה בדעתו שרבי יהודה סובר שכשאדם מקבל על עצמו נזירות כמו מלוא הקופה עליו, נזירויות הוא דקביל ילווה, הוא קיבל על עצמו נזירויות של כל אחת 30 יום, כמו מניין הירקות שיש כאן באותה קופה. אבל זה לא נכון. דרבי יהודה סבר לה כרבי, רבי יהודה סובר כמו דעת רבי במשנה, שכשאדם אומר הרי הוא נזיר, כמו למשל שיער ראשו, אז הוא לא נזיר נזירויות בודדות, אלא נזירות אחת ארוכה. רבי יהודה סבר לה כרבי דתנן רבי אומר, כי הוא אומר הרי אני נזיר כשיער ראשי, אין זה מגלח אחת ל-30 יום. כי הוא אמר הרי אני נזיר לשון יחיד, מתכוון לקבל על עצמו נזירות אחת ארוכה. ואיזה הוא שמגלח אחת ל-30 יום? באיזה סוג קבלת נזירות הוא מגלח כל 30 יום? כשהוא אומר לשון רבים, האומר הרי עליי נזירות או נזירויות, כשיער ראשי וכאפר הארץ וככל הים. אבל הרי אצלנו מדובר שהוא אומר נזיר, ולפי דעת רבי הוא מקבל על עצמו נזירות אחת ארוכה כמו מלוא הקופה. וכשכתוב שהוא נזיר כל ימיו, הכוונה נזירות אחת ארוכה, והוא נכנס נחית נפשי לנזירות, הוא כבר התחיל את הנזירות, אז עם מה הוא יצא מהנזירות? ולכן רבי יהודה במשנה, יכול לסבור גם את המשנה שלנו, כי הוא כמו דעתו של רבי, שבמשנה שלנו כשהאדם נודר, הרי הוא יהיה נזיר כמו מלוא הקופה. אז קישויים ודלויים ודאי שהוא צריך למנות, אז הוא מונה אבל מניין ימים כמו הקישויים והדלויים שיכולים להיכנס באותה קופה, וכשמסתיימים אותם ימים הוא לא יוצא מהנזירות, כי ייתכן, עכשיו הוא נכנס פה לספק, אבל הוא בתוך הנזירות כשהוא נכנס לספק הזה, הוא לא סיים את הנזירות, כי זה לא שהוא הביא קורבנות ותגלחת, כי הוא הרי מביא נזירות אחת ארוכה. ולכן רבי יהודה מודה במשנה שלנו, שהוא יצטרך להחמיר מספק. טוב, עד כאן בעצם העמדנו את המשנה כמו דעתו של רבי יהודה, וזה מתאים מאוד טוב עם דעתו של רבי יהודה. מכאן הגמרא דנה על מה שאמרנו שרבי יהודה סובר כמו רבי. ועל זה הגמרא תדון מכאן ולהבא. ורבי יהודה, מי סבר לה כרבי? וכי רבי יהודה מסכים עם דעתו של רבי. אדם קיבל על עצמו נזיר כשיער ראשי. אז הוא מונה נזירות אחת ארוכה, ולא נזירויות בודדות של כל אחת 30 יום. והרי תנן, המשנה אומרת, הרי אני נזיר, ככה אדם נדר, כמו מניין ימות שנת החמה, 365 יום וכולי. אומרים חכמים שהוא באמת מונה 365 נזירויות. ועל זה אמר רבי יהודה מעשה. הוא לא בא להביא מעשה לסתור, הוא בא להביא מעשה להוכיח, כמו דעת חכמים. מעשה היה באחד שנדר את הנזירות הזאת, כימות החמה, הוא יהיה נזיר, וחכמים חייבו אותו למנות 365 נזירויות, וכיוון שישלים, אחרי שהוא ישלים את כל מה שהוא קיבל על עצמו, הוא מת. אז רבי יהודה בא לחזק את דברי חכמים, משמע שהוא סובר כמותם. אם אמרת בשלמה שלפי רבי יהודה נזירות, היינו נזירויות, כמקבל עלי, היינו תמה, אז מובן, דכיוון, דישלי מת, שרבי יהודה בא להביא את הסיפור הזה, לחזק את מה שאמרו חכמים. אלא אם אמרת שהוא חולק עליהם, ולפי דעתו, חד הנזירות קביל ילווה, קביל על עצמו נזירות אחת ארוכה, אז מה הוא מביא את הסיפור הזה? מי יהווה השלמה כלל? וכי שייך לומר כאן את המעשה הזה, שלהו שקביל על עצמו נזירויות,
מרובות, כיוון שישלים את כל מה שהיה צריך להשלים, אז הוא מת. אלא מה? מוכח שרבי יהודה מסכים עם דברי חכמים, ולפי דעתו במקרה הזה, אדם אמר, הרי אני נזיר כמניין ימות החמה, הוא לא יהיה נזיר נזירות אחת ארוכה, אלא יהיה נזיר 30 יום ועוד 30 יום ועוד 30 יום, 365 פעמים. עוד ראיה, שהוא סובר שמונים נזירויות של 30 יום כל אחת, ולא נזירות אחת ארוכה. ועוד מי סבר לה כרבי, וכרבי יהודה סובר כמו דעתו של רבי, שכשהוא מקבל על עצמו נזירות למשל כשיער או ראשו, חלים עליו, חלה עליו נזירות אחת ארוכה ולא נזירויות בודדות. והתניה, דיינו נזירויות של 30 יום כל אחת, והתניה ברייתא, רבי יהודה אומר, אדם נודר, הריני נזיר, כמו מניין אילקתי קיץ, כמו מניין ערמות תאנים שנלקטות לייבוש, שזה כמות גדולה, או כמניין שבילי שמיטה, שבילים שבשדות בשנת שמיטה שאין הרבה תבואה ויש הרבה שבילים. אז הוא מונה נזירויות מרובות של כל אחת 30 יום כמניין אילקתי קיץ וכמניין שבילי שמיטה. וזה אומר מי? רבי יהודה. לא עושים נזירות ארוכה אלא נזירויות של 30 יום. מתרץ את הגמרא תירוץ אחד על שתי הקושיות. באמת רבי יהודה סובר שכשאדם מקבל על עצמו למשל נזירות כשיער ראשו, אז הוא מקבל נזירות אחת ארוכה. ומה שכתוב כאן, שהוא מקבל נזירויות של 30 יום, שים לב שבשני המקרים כתוב לשון מניין. הרי אני נזיר כמניין ימות החמה, או מניין הלקטי קיץ. זה שני, זה שונה. שבזה רבי יהודה סובר, שהוא מונה באמת נזירויות של 30 יום כל אחת. אבל לעומת זאת, שהוא אומר מלוא קופה, שזה כמות לומר של חרדל, אנחנו אומרים כן שהוא מונה נזירות אחת ארוכה. עכשיו, האמת היא שכאן כבר מתורצים דבריו של רבי יהודה לגמרי. שהוא באמת סובר כמו דעתו של רבי, שאדם שמקבל על עצמו נזירות כשיער ראשו, אז זה נזירות אחת ארוכה. וכשהוא מקבל על עצמו מניין משהו, כמו מניין ימות החמה, אז אנחנו אומרים שזה נזירויות בודדות. הגמרא הייתה סבורה שגם רבי יש לו את החילוק הזה, כי הרי רבי יהודה מביא כשהוא סובר כמו רבי. ולכן הגמרא שואלת, מה רבי סובר שיש הבדל בין אם הוא אומר מניין או שהוא לא אומר מניין? והגמרא מעמידה שבאמת רבי, אין אצלו הבדל אם הלשון של הנזירות הייתה כמניין ימות החמה, או שהוא אומר כימות החמה. רק שרבי יהודה חולק על רבי בעניין הזה, מסכים איתו בנקודה שהוא סובר שכשאדם מקבל על עצמו להיות נזיר, כמו למשל ימות החמה, אז הוא יהיה נזיר נזירות אחת ארוכה. אבל הוא חולק עליו שאם הוא אומר מניין ימות החמה, אז זה כן יהיה נזירויות של 30 יום. אבל רבי סובר שגם אז זה יהיה נזירות אחת ארוכה. ולכן, הגמרא שואלת בהתחלה, ומי שני לרבי מניין? וכי רבי גם כן יש אצלו את ההבדל בין אם אדם אומר מניין או שהוא לא אומר מניין. והתניא ברייתא מפורש שדה רבי אין הבדל כזה, כי באמת לפי רבי אין את ההבדל הזה. אדם אומר, הרי אני נזיר כמניין ימות החמה, מונה 365 ימים, מונה 365 פעמים נזירויות כמניין ימות החמה, שכל פעם זה 30 יום. ואם הוא אמר, הרי אני נזיר כמניין ימות, ימי שנות הלבנה, מונה 354 פעמים נזירויות של 30 יום, כמו ימי הלבנה. רבי חולק ואומר, אפילו שהוא אמר מניין, בכל זאת זה נחשב נזירות אחת ארוכה. עד שיאמר נזירות, שזה לשון נזירויות מרובות עליי, כמניין ימות החמה וכמניין ימות הלבנה. אבל אם הוא אומר, הרי אני נזיר כמניין ימות החמה או כמניין ימות הלבנה, זה יהיה נזירות אחת ארוכה, אפילו שהוא אמר לשון מניין. אומרת הגמרא, נכון, באמת לפי רבי, אין הבדל אם הוא אומר לשון מניין או לא. אבל רבי יהודה חולק עליו בזה. הוא סבר לה כבתי בחדה, בדבר אחד הוא סובר כמותו, ופליג עלי בחדה, בדבר אחר הוא חולק עליו, ומה הוא סובר כמותו? סבר לה כבתי בחדה לעניין זה, שכשאדם אומר, הרי אני נזיר, למשל כשיער ראשי, אז נזירות אחת ארוכה קבילי לווי.
אלא אם כן אומר נזירויות לשון רבים, ואז זה נזירות על כל אחד מהם בפני עצמה של 30 יום. ופליגלה בחדה, בדבר אחד, רבי יהודה חולק על רבי, דאילו רבי יהודה יש לו הבדל, שאני לימונה, אם הוא אומר לשון מניין או שהוא לא אומר לשון מניין, שאם הוא אומר לשון מניין, זה כן יחשב נזירות על כל אחד מהם של 30 יום, נזירויות מרובות, ולפי רבי לא שאני לימונה, לפי רבי, גם אם הוא אומר לשון מניין, אנחנו עדיין מפרשים את הנזירות כנזירות אחת ארוכה. אומרת הגמרא תנו רבנן ברייתא. אדם נודר הריני נזיר כל ימי חיי או הריני נזיר עולם. בשני המקרים האלה הרי זה מה שנקרא נזיר עולם. מה זה נזיר עולם? הוא נזיר כל חייו, אבל כל 12 חודש הוא יכול קצת להקל משיער ראשו. אבל אם הוא קיבל על עצמו נזירות לזמן מסוים, אפילו 100 שנה, שזה מעל שנות חייו שהוא יכול לחיות, אם הוא נאמר עכשיו בן 80, עוד 100 שנה, אפילו 1,000 שנים, אין זה נזיר עולם, אלא יש לו דין אחר, נזיר לעולם. שנזיר לעולם, לא אומרים שכל 12 חודש הוא יכול להוריד קצת מהשיער, אלא הוא צריך לגדל שיער עד סוף ימיו, אסור לו בכלל לגזור את השיער. עוד תנו רבנן ברייתא, אדם נודר הריני נזיר ואחת. אז הוא מונה שתי נזירויות של 30 יום. זה כאילו הוא אומר הריני נזיר ועוד אני מקבל עליי נזירות אחת. ואם הוא אמר הריני נזיר אחת ועוד, אז מונה שלוש נזירויות של 30 יום. כשהוא הוסיף ועוד הוא מקבל על עצמו עוד נזירות. ואם הוא אמר הריני נזיר אחת ועוד ושוב, אז עליו ושוב הוא מונה עוד נזירות, אז הוא מונה בסך הכל 4 נזירויות של 30 יום. שואלת הגמרא פשיטא, שאם הוא אמר אחת ועוד ושוב, הוא מקבל עצמו כל פעם עוד נזירות של 30 יום. מתרצת הגמרא, חידוש הוא בלשון ושוב. מהו דתימה? אני הייתי חושב, ושוב כי כול הוא. אחרי שהוא קיבל על עצמו 3 נזירויות, כשהוא אומר ושוב, הכוונה עוד 3 נזירויות. ואבל אישית, הוא יצטרך למנות 6 נזירויות של 30 יום, כמה שמלן דלא, אלא הוא מוסיף רק נזירות אחת. עוד מביאה הגמרא תנו רבנן ברייתא, אדם נודר הריני נזיר. אז אם הוא אמר הריני נזיר הן, ביוונית הן זה הכוונה אחד. לכן סומכוס אומר, כשהוא נודר הריני נזיר הן, קיבל על עצמו נזירות אחת. אם הוא אומר הריני נזיר דיגון, שביוונית המילה הזאת זה הכוונה שתיים, קיבל על עצמו שתי נזירויות, כל אחת 30 יום. אדם אומר הריני נזיר טריגון, שביוונית זה הכוונה 3, קיבל על עצמו 3 נזירויות של 30 יום. אדם אומר הריני נזיר טטרגון, שביוונית הכוונה 4, קיבל על עצמו 4 נזירויות של 30 יום. אם הוא קיבל על עצמו הריני נזיר פונטיגון, שביוונית זה הכוונה 5, קיבל על עצמו 5 נזירויות של 30 יום. בעניין זה, שדיברנו על המספרים בלשון יווני, מביאה הגמרא ברייתא לעניין טומאת נגעי בתים. התורה אומרת שאם אדם יש לו בבית נגע צרת, כמו הלכות נגעים, לא ניכנס לזה, אז יש טומאה, הבית נטמא על ידי טומאת נגע צרת. עכשיו, לא כל בית מקבל טומאת נגע צרת. תנו רבנן, בית עגול שאין לו זוויות, לא מטמא בנגעים, וכן בית שיש לו שתי זוויות, דיגון, זה ביוונית 2, או בית שיש לו 3 זוויות, טריגון, שזה ביוונית 3, כמו שאמרנו, או שזה בית שיש לו 5 זוויות, שהוא נקרא פונטיגון, גם הוא אינו מטמא בנגעים. בוושינגטון, יש מבנה שנקרא פנטגון, משרד ההגנה של ארצות הברית. למה הוא נקרא בשם הזה? כי יש לו 5 צלעות, וביוונית 5 זה, כמו שאמרנו, פונטיגון. אולי צריך שם לעדכן את הציבור שבמקום לקרוא לזה פנטגון, יקראו לזה פונטיגון. בכל אופן, אם יש נגע בבית שאין בו 4 זוויות, אלא הוא עגול, או שיש בו 2 זוויות, או 3 זוויות, או 5 זוויות, הוא לא מטמא בנגעים. אבל בית שיש בו 4 זוויות, טטרגון ביוונית זה 4, הוא מטמא בנגעים. מה איתם? למה רק אם הבית יש לו 4 זוויות, הוא מטמא בנגעים?
כי בנגעי בתים למטה באמצע הפרשה הוא אומר, והנה פסה הנגע בקירות הבית. אז היה אפשר לכתוב קיר וכתוב קירות. וכן למעלה בתחילת אותה פרשה הוא אומר, הנה הנגע בקירות הבית. היה מספיק שיהיה כתוב קיר וכתוב קירות. אז כתוב פעמיים קירות. ומיעוט של לשון רבים זה שתיים. אז היה קיר. היה מספיק שיהיה כתוב קירות. אז הקירות לשון רבים פעמיים הוא מיותר. אז אם כן יש לנו פעמיים קירות, פעמיים שתיים זה ארבע. הרי כאן שרק בית שיש בו ארבע זוויות, ארבע קירות, רק הוא מטמא בנגעים. אבל אם הוא פנטגון, למשל, אם יש לו חמש זוויות, הוא לא מטמא בנגעים. הדרן הלך, פרק ראשון במסכת נזיר, פרק כל כינויי, ועד כאן דף ח'.